ריאה, ושם את זה בתוך טרפס, וזה מוכן על השולחן. מה הולך, הוא רק מזג לו. מולך. אז זה היה חשוב להגיע את הולך חשוב. אבל אם אתם רוצים לצלם מישהו, לבקש אישור, אני אעזור לכם בתרגום. רום שעובד בשוק בדוברי עברית, וזו הזדמנות לספר על השוק הזה. השוק הזה קיים משהו כמו 25 שנה. אני יכול לעזור לך, אני אהיה עוזרת שלך. אני יודעת להיות פועלת. איזה עזרה את יכולה לעזור לי? אני מחפש משהו שימליץ עליי כבתור מרצה. תנקה לך את הבית.